טוב, אנחנו ואתם מוזמנים לפסטיבל דורש שירה השני, שהוא המשך למה שכבר התחיל, ואנחנו מאוד מקווים שיהיה לזה טווח ארוך שנים. וכרגע אנחנו בסשן של מרתון משוררים שיקראו את שירתם בזה אחר זה. ואת ראשונת המשוררות אני מזמינה, אני אגיד עליה כמה מילים, אביב חזק, משוררת, עורכת ואומנית רב תחומית. מלווה משוררים בעלי מחלות מאיימות חיים להוציא את ספרם לאור. הוציאה לאור ספר אחד, מתעברת עם הזמן. בימים אלה עובדת על ספרה השני, חברה באקום. לפני חודשיים התאלמנה מבעלה המשורר חיליק חזק. קרובה רחוקה, אביבית חזק. בט"ו באב השנה לאור ירח מלא, נעשה אהבה מרחוק. אתה בבית עולמך בעמק המהביל, למרשותיך הברושים זקופים. מטע עצי האבוקדו הירוק חוצץ בין הקיבוצים בית זרע לאפיקים. השמיים מכסים לך כמו בקיצים שצרבו באורך אותיות מהן כתבת שירתך. ביתנו מלא אותך שירים שהותרת, ריח עשן המקטרות עדיין מבעבע. אני קרובה ורחוקה, מקשיבה למוזיקה של בך והוגה בך. שומעת את קולך קורא לי. תודה.